בוקר יום ראשון, בוקר מרגש להיות כאן ברמת שקמה, שם היותר יפה של שכונת סלמה ג'. כשהתחלתי ככה לחקור את נושא השכונה, הגעתי לפה בגיל 10, בעצם תמהתי למה סלמה ג', אז השלימו לי את הפאזל. סלמה א' זה שכונת התקווה, סלמה ב' זה כפר שלם, וסלמה ג' זה רמת שקמה שעד היום ככה נשארה עם השם, על שם איזשהו שייח ערבי שהיה קבור כאן. אז זהו, בגיל 10 עברנו מהצפון, עברנו מהקריות לפה, והוריי התגלגלו ככה לשכונה, הורים ניצולי שואה, לא כל כך הכירו את הטופוגרפיה ואת הגיאוגרפיה של המקום, והגענו לפה. אז הכל התחיל בעצם מרחוב שלם 35, ומה שאני זוכרת בתור ילדה, כמו שאמרה ככה, שמחה השכנה, זה בזמנו הייתה שכונת מצוקה, שכונה קשת יום, שכונת עוני, פשע, יריות, סכינים, סמים, כל מה שמאפיין ככה שכונת פשע במיטבה. ואני זוכרת ככה את אחד הזיכרונות החזקים, שכשהייתי חוזרת בערב, היה ככה קצת חושך, הייתי ככה, הייתי הולכת פה, ומכאן הייתי מסתכלת שאין אף אחד מאחוריי, מגיעה לפה ככה, וכאן כל הזמן מסתכלת מאחור, שם אתה לא הולך. פה הייתי מדליקה את האור, והייתי מרביצה את המרתון של החיים, הייתי רצה במדרגות כדי... אז זהו, ודברים השתנו. דברים השתנו אפילו לפני מספר שנים. חזרתי לגור בשכונה, הייתי פה שנה וחצי, ופתאום גיליתי משהו אחר. אני חושבת שמה שאני לוקחת איתי עד עצם היום הזה ועד יומי האחרון, זה כמו ששמחה אמרה, היה פה המון חום, היה פה המון חיבוק. היו פה אנשים בגובה העיניים, ולגדול במקום שהיו מסביבי כל כך הרבה אנשים קשי יום, ולהרגיש את החום ואת החיבוק הזה, זאת בעצם המתנה שאני קיבלתי מהשכונה ואני לוקחת איתי. וגם כמו שכתבתי בספר, להיות על הגבול, כי זה בעצם הבית האחרון שמפריד בין השכונה לרמת חן. מעבר לכיכר, בצד השני, זה כבר רמת חן. ופה זה סלמה ג', אז בעצם זה לגדול בין שני עולמות, זה לגדול בין ההוויה של השכונה, עם כל הפשטות והחום האנושי, לבין רמת חן, כל מה שאפיין את שכונת רמת חן. זה לא תמיד היה פשוט, ואחד הדברים שאני כל כך לא רציתי להיות מזוהה עם הנושא של סלמה ג', וטשטשתי את זה, וכששאלו אותי איפה אני גרה, מצאתי מיליון דרכים רק כדי לעקוף את השאלה הזאת ולעבור לדברים אחרים, זה פשוט אפילו לא לרדת בתחנת האוטובוס של השכונה, כדי שאני חס וחלילה לא אהיה מזוהה עם השכונה. אז זהו, אלה השורשים, אני מאוד מאוד גאה בהם היום, ושמחה כאן להיות שוב, וכל אחד עובר את הדרך, וזאת הדרך שלי. זה מרגש, מרגש ובגדול. תודה על הדרך. כשקורה משהו, אז כולם ביד אחד, עוזרים אחד לשני. באמת, אצלי פה בבית, מי שצריך משהו, אז דופק. אני יודעת, אני גדלתי. כן, זה לא משנה אם זה ב-12 ו-1 בלילה. שמחה, יש לך זה, שמחה זה, יש לך רעה, אבל זה... אז זה, לפעמים אומרים, בלילה את לא צריכה את המשפחה. הם לא יודעים. את צריכה את השכן. ומה את זוכרת מההורים שלי? אוי, היו לך מקסימים. מקסימים. האמא תמיד הייתה דופקת לי בדלת ומביאה לי משהו וקחי את זה לילדים ומזה מתנות, ותמיד אמרתי לה, אני לא צריכה, אני עושה לך את זה מכל הלב. יש פה חום, יש פה... וזה מאוד מאוד... זה לא כמו שאחר סגור את הדלת ולא מעניין אותו כלום. לא. אז קודם כל, זה מרגש אותי, וואו. אני אומרת, היינו צריכים לצלם מחר, ולא יצא מן בוקר כזה שפתאום זה קרה היום. בסך הכל הזיכרונות הם טובים, באמת, לא היה לי זיכרונות רעים מאוד. איזה כיף לשמוע. אפשר לתת לך חיבוק לשכנה היקרה שלי? אני מאוד שמחה. וואו, תודה. אם את צריכה משהו, יש לך את הטלפון שלי הכל. יש לי בריאה, ושנשמע רק בשורות טובות, זה יותר חשוב. ימים טובים, ושיהיה לך טוב מכל, המשפחה שופטת אותך. וואו, זה היה לי מה
זה מרגש, תודה.